שלום לכולם וברוכים השבים לדיון המעמיק שלנו. היום אנחנו נכנסים לעומק של מודלים גדולים של שפה, מה שכולם קוראים LLMs. כן, אלה בעצם הערכאות בינה מלאכותית שלומדות כמויות פשוט עצומות של טקסט. כן, מכל מקום, ספרים, מאמרים, אתרי אינטרנט. בדיוק, והמטרה היא להבין וגם לייצר שפה אנושית. זה קצת כמו ללמד אותן לחזות מה תהיה המילה הבאה במשפט. וככה הן רוכשות הבנה של דקדוק, של סמנטיקה, אפילו של הניואנסים הקטנים בשפה. GPT, BERT, כל אלה. נכון, והמקורות שלנו הפעם הם די מגוונים, מסקירות טכניות, דרך מאמרים על האתגרים בפיתוח, וגם, חשוב מאוד, דיונים על ההיבטים האתיים. אז המשימה שלנו היום היא להבין למה שארגון בכלל ירצה לבנות מודל כזה לבד. מאפס. זה נשמע כמו פרויקט מטורף. כן, זה מורכב ויקר, אבל יש סיבות טובות. הרבה פעמים זה קשור לצורך בהתאמה אישית מאוד ספציפית, או לשליטה מלאה על הנתונים, במיוחד נתונים רגישים, וכמובן, עניין הפרטיות. אוקיי, אז שליטה והתאמה אישית. זה מוביל אותנו ישר לאתגרים, כי זה לא פשוט. בוא נתחיל מהבסיס הנתונים. נכון מאוד. אז האתגר הראשון, ואולי המרכזי, זה הנתונים עצמם. צריך כמויות אדירות, פשוט טראבייטים על טראבייטים של טקסט. אבל לא רק הכמות, נכון, גם האיכות. בדיוק, האיכות קריטית, והבעיה היא כפולה. קודם כל, בתוך הכמויות האלה יכול להסתתר מידע אישי רגיש, מה שנקרא PII, זה מעורר דאגות פרטיות רציניות. ואיך אפשר בכלל לסנן את זה מתוך מאגרים כל כך גדולים? זה קשה מאוד. והאתגר השני הוא ההטיות. הנתונים האלה הרי מגיעים מהעולם שלנו, והם משקפים את ההטיות החברתיות הקיימות. המודל פשוט לומד אותן ומשכפל אותן הלאה. ויש גם את הקטע הזה שניסיונות לנקות את הנתונים, נגיד עם כלים אוטומטיים שמחפשים תוכן רעיל, הם לא תמיד פתרון מושלם. נכון, המקורות שקראנו מציינים שהכלים האלה עצמם יכולים להיות מוטים. למשל, לסמן בטעות טקסטים בדיאלקטים מסוימים או סלנג כרעילים, כשזה פשוט לא נכון. אז זה בעצם מחזיר אותנו לסיבה שאולי ארגון ירצה לבנות לבד כדי שתהיה לו שליטה מלאה על התהליך הזה של איסוף וניקוי הנתונים הרגישים שלו. רים טכניים, והם לא פחות מורכבים. כן, זה למשל משהו שנשמע טכני, אבל הוא סופר חשוב, טוקניזציה. איך המודל בכלל מחלק את הטקסט לחתיכות קטנות שהוא יכול לאבד? נכון. וזה לא סתם עניין טכני, זה ממש משפיע על הכלכלה של המודל. איך בדיוק? אז ככה, שיטת טוקניזציה שלא מותאמת טוב לשפה מסוימת, נגיד עברית או שפות אחרות שהן לא אנגלית, תצטרך יותר טוקנים כדי לייצג את אותו משפט. ואז זה פשוט עולה יותר כסף בחישובים. בדיוק, יותר טוקנים זה יותר חישובים, יותר זמן, יותר כסף. זה משפיע ישירות על העלות והביצועים, על מהירות התגובה של המודל. הבנתי. ואז, אחרי שיש לנו נתונים וטוקניזציה, מגיע השלב של הפיינטיונינג. כן, האימון העדין. זה בעצם לקחת מודל שכבר אומן על נתונים כלליים, ולהתאים אותו למשימה ספציפית. נגיד, לענות על שאלות בתחום הרפואה, או לנתח דוחות כספיים. וזה, אני מניח, דורש המון כוח חישוב. באופן מסורתי כן, כי היית צריך לעדכן את כל מיליארדי הפרמטרים של המודל. אבל פותחו שיטות חדשות ויעילות יותר. כמו פפט שדיברו עליו. בדיוק, Parameter Efficient Fine-Tuning, הרעיון הוא לעדכן רק חלק קטן מהפרמטרים, או להוסיף שכבה קטנה חדשה. זה חוסך המון משאבים בחישוב ובזיכרון. אבל זה עדיין אתגר. זה עדיין אתגר, כי זה דורש מומחיות, ועדיין צריך לנהל את התהליך הזה נכון. זה לא פשוט כמו שלוחצים על כפתור. אוקיי, ואחרי כל המאמץ הזה, הנתונים, הטוקניזציה, הפיינטיונינג, עדיין יש את הבעיה המטרידה הזאת של הזיות, hallucinations. אוי, כן. זה כשהמודל מייצר תשובה שנשמעת לגמרי הגיונית, קוהרנטית, רהוטה, אבל היא פשוט שגויה עובדתית. וזה מסוכן כי לפעמים ממש קשה לזהות את זה. זה לא נשמע כמו טעות. נכון מאוד. זה יכול לנבוע מכל מיני סיבות, חולשות במודל עצמו, נתונים לא מספיק טובים בנושא מסוים, או אפילו שהמודל פירש לא נכון את השאלה או ההנחייה שקיבל. אז איך בכלל מתמודדים עם זה? יש כל מיני טכניקות. למשל, אפשר לשלב בזמן אמת מקורות ידע חיצוניים, כמו מאגרי מידע או חיפוש באינטרנט, כדי שהמודל יוכל לאמת את המידע שהוא מייצר. זה נקרא Retrieval Augmentation. אוקיי. או שאפשר לשחק עם האופן שבו המודל בוחר את המילים הבאות שלו, מה שנקרא Decoding Strategies, כדי לאזן בין יצירתיות לבין ההצמדות לעובדות. אבל אלה עדיין לא פתרונות מושלמים. אז אם כל הטכניקות האלה הן רק חלקיות,
זה מביא אותנו לאתגר אולי הכי גדול, הכי פילוסופי כמעט, ההתאמה, alignment. כן, איך אנחנו בכלל גורמים למכונה הזאת להתנהג בהתאם לערכים שאנחנו רוצים? איך מבטיחים שהיא לא תייצר תוכן פוגעני או מוטה או מסוכן? זאת באמת שאלת $1,000,000 ואולי יותר. התחום הזה של alignment הוא כנראה אחד התחומים הכי חמים במחקר היום. ויש כבר כיוונים. יש כמה גישות מרכזיות. אחת היא RLHF, Reinforcement Learning from Human Feedback. בעצם מאמנים את המודל בעזרת משוב מבני אדם שאומרים לו איזו תשובה הם מעדיפים. אז הוא לומד מה אנחנו חושבים שהוא טוב. בערך. גישה אחרת היא Instruction Fine Tuning, שבה פשוט נותנים למודל הוראות מאוד מפורשות, איך להתנהג, מהם הכללים, אל תייצר תוכן שנאה, תמיד תהיה מנומס וכדומה. אבל זה נשמע כמו משהו שקשה מאוד להגדיר במדויק. זה בדיוק העניין, זה תחום מחקר סופר פעיל, שמשלב הנדסה, מדעי המחשב, אבל גם מדעי החברה, פסיכולוגיה, פילוסופיה ואתיקה. אי אפשר להפריד את זה. טוב, אז אחרי שפרקנו את כל האתגרים האלה, הנתונים, הטכניקה, ההזיות, ההתאמה, מה בעצם השורה התחתונה? איפה אנחנו עומדים? אז ברור שהמודלים האלה הם כלי עם פוטנציאל אדיר. היישומים הם כמעט אינסופיים. כן, ראינו דוגמאות כמו צ'טבוטס לשירות לקוחות, ניתוח דאטה וזיהוי מגמות, סיכום של מסמכים ארוכים, אפילו סיוע בכתיבה יצירתית או טכניק. נכון, אבל וכמו שראינו, יש פה אתגרים טכניים ואתיים שהם פשוט עצומים. זה לא טכנולוגיה פשוטה לפתח ולהטמיע בצורה אחראית. אז יש פה מעין מתח כזה, נכון? בין היכולות המדהימות לבין הסיכונים והקשיים. בדיוק, וזה מה שמרתק פה לדעתי. המתח הזה בין הדחף לקדם את הטכנולוגיה עוד ועוד, לבין הצורך החיוני לוודא שהפיתוח הזה נעשה בצורה אחראית, שקולה, שמביאה בחשבון את ההשלכות. כי אי אפשר להתעלם מההשפעות החברתיות? אי אפשר. הטכנולוגיה הזאת לא קיימת בוואקום. היא מעוצבת על ידי החברה, והיא בתורה תשפיע ותעצב את החברה שלנו. זה דורש ראייה הוליסטית שמחברת בין הטכני, לאתי ולחברתי. והשאלה הגדולה היא איך רותמים את הכוח הזה, שהוא באמת כוח אדיר, לטובה? וזו בדיוק אולי הנקודה שאני רוצה שנשאיר איתה את המאזינים למחשבה. אם המודלים האלה באמת לומדים מהעולם שלנו היום, על כל העתיות והבעיות שבו, האם אנחנו יכולים ואיך אנחנו יכולים להשתמש בהם לא רק כדי לשקף את המציאות הזאת, אלא אולי, רק אולי, כדי לעזור לנו לעצב מציאות עתידית שהיא קצת יותר טובה, קצת יותר הוגנת, יותר שוויונית. זאת שאלה מצוינת. מה זה דורש מאיתנו, כמפתחים, כמשתמשים, כחברה כולה? איך מנווטים את הדבר העוצמתי הזה לכיוון חיובי? אין תשובות קלות, אבל אלו השאלות שחייבים לשאול.